סיכום, מה למדנו היום? אז ראשית, חזרנו על הרעיון שכל מה שאנחנו מדברים בעולמות, אנחנו אומרים שגובה הקומה הוא זה שקובע את המדרגה. זאת אומרת, אם גובה הקומה הוא של בחינת ד', אז גובה הקומה יהיה בבחינת כתר. ואור שיופיע הוא אור היחידה. אם זה אוויות של בחינת ג', אז יהיה חוכמה וחיה. זאת אומרת, גובה הקומה של המסך או אוויות של המסך, היא קובעת את המדרגה. הרחבנו קצת במושג אוויות המסך, ואמרנו שהמסך זה היכולת, כמו כוח, כמו מלאך, שמאפשר לקבל באמנת להשפיע. מה זה לקבל באמנת להשפיע? לחבר את ההשתוקקות עם האידיאל. כל פעם כשאנחנו עושים את זה, אנחנו מרגישים משמעותיים. הבאתי גם את הרצון שלי למקום האידיאל. זה הדבר הגדול ביותר שאדם יכול לעשות. למה האדם אם כך לא עושה את זה? כי ההשתוקקות לוחצת עליו, ככל שיש לו יושרה פנימית יותר גדולה, אז הוא לא עוזב את האידיאל, כי יש לו ברית עם האידיאלים שלו. הוא אומר, אני יודע שזה נכון, אז למה אתה לא עושה את זה? כי אין לי כוח מסך. אם אין לך כוח מסך, אין לך ברירה, אלא לעזוב גם את ההשתוקקות שלך. אתה רוצה להשתמש בהשתוקקות? תחבר אותה לאידיאל. אתה לא יכול לחבר לאידיאל? תוותר על ההשתוקקות. ואז תבנה את כוח המסך. איך בונים כוח מסך? התשובה היא, רק על ידי סביבה של ספרים וסופרים וחברים שמגדילים את החשיבות של האידיאל. כי ככל שהאידיאל יותר חשוב, ואתה יכול יותר להודות עליו ולקבל אותו, ולהעלות אותו למודעות יותר גבוהה שלך, ככה נוצרת בך הסכמה יותר גבוהה בתוכך לחבר את ההשתוקקות לאידיאל. אחרת אתה לא מוכן לשלם בהשתוקקות שלך תמורת האידיאל. למה? למה צריך לשלם בהשתוקקות? אמרת לי לחבר את ההשתוקקות עם האידיאל. כי דרך החיבור של ההשתוקקות לאידיאל הוא על ידי הקאה, שנקרא זיווג, החיבור שלהם בא על ידי הקאה. אז אני צריך להקות בתשוקה העצמית שלי כדי לייצר את החיבור. ואת ההקאה הזאת אנחנו לא תמיד מוכנים. מאיפה אנחנו יכולים? צריכים להתאמן בלוותר על עצמנו. אם אני מתאמן בלוותר על עצמי, אני יכול להגיע. אז זה מה שלמדנו בשיעור הקודם, והרחבנו קצת את עניין אוויות המסך. בשיעור הזה למדנו את המושג, באות ב', כולם בחוכמה עשית. לצורך ההבנה הזאת הסביר לנו שיש מדרגת כתר, מדרגת חוכמה. היינו חושבים שמדרגת הכתר, שהיא העליונה, הכל נמצא שם. באמת הכל נמצא שם. אז למה אתה לא אומר לי, כולם בכתר עשית? תגיד לי, כולם בכתר עשית במחשבת הבריאה, במחשבה הראשונית של העליון. הוא אומר, כי המחשבה של העליון לא נתונה לך. אתה לא יכול לראות את הפרטים שם. אתה יכול להתחיל לראות את הפרטים שנוגעים אליך רק מהמקום של חוכמה ולא לפני כן. לכן הכתר לא משמש את עניין ראיית הפרטים מתוך הכלל. את האמונה צריך לקבל בלי יכולת לראות את הפרטים בתוכה. לכן האמונה היא כמו חלל. אסור לעשות בה שום חיסרון, כי החיסרון מראה לי את ההפרדה. אם ייפתח אחד מהם, אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. האמונה היא כמו חלל, זה כמו בלון. אתה נותן לה נקב אחד, מתפוצץ החלל. אסור לפגום בחלל הזה. לכן, אם אתה פוגם אפילו בקצת בחלל הזה, נגמרה לך האמונה. אין שאלות באמונה. האמונה צריך לקבל אותה כדבר ודאי שאין פה שאלות, אין בו חיסרון. לכן משם אני לא יכול לקחת פרטים. פרטים אתה יכול לגזור מהחוכמה. עולם הצילות הוא עולם החוכמה, שגובה הקומה שלו הוביל של מבחינה ג' ולכן כולם בחוכמה עשית, הכוונה את כל הפרטים של העולמות, אנחנו נראה דווקא בעולם הצילות, ובאמת אנחנו רואים שרוב המשלים שנותן הארי הקדוש, הוא נותן על עולם הצילות ולא על עולם אק. ובאמת מאיך שבנוי עולם הצילות, ככה אנחנו לומדים גם על העולם. מתי כן נזכה לכתר? למחשבת הבריאה, רק בגמר תיקון, בסוד ועמדו רגליו על הר הזיתים. זאת אומרת שהצילות
ואק יתאחדו. איך זה יקרה? אחרי שנתקן את כל הקליפות שיש בביאה, ונוכל באמת עוד פעם לאכול מעץ הדעת ולהתפשט למטה. אז זה היה השיעור היום, נסכם אותו בנקודות. אפשר? סיכום בנקודות לשיעור מספר 20. נקודה ראשונה, עוביות המסך היא היכולת לחבר בין ההשתוקקות לאידיאל נקודה הבאה, ככל שעוביות המסך גבוהה יותר, גובה הקומה בין ההשתוקקות לאידיאל יותר גדולה. אם העוביות של בחינה ד' גובה הקומה יהיה כתר על ג' חוכמה וכן הלאה. אם העוביות של המסך היא בחינה ד', אז גובה הקומה יהיה כתר עם ג' חוכמה וכן הלאה. נקודה הבאה, מדרגת החוכמה שעולם הצילות הוא כנגדה היא המשמשת כשורש לעולמות, והוא שכתוב כולם בחוכמה עשית. נקודה הבאה, היינו יכולים לחשוב שאולי כתר הוא השורש להכל, אולם אין לנו תפיסה בכתר, ובמיוחד לא בפרטים שבו. אולם יש לדעת שהוא שורש לחוכמה. נקודה הבאה, הכתר הוא בבחינת אמונה שצריכים לקבל אותה באופן מלא ללא ראיית חסרונות או פרטים בתוכה, שאם ייפתח אותו חלל אז כל האמונה תיפגם. לכן צריך לקבל אותה כדבר שלם, ורק בחוכמה נראה את הפרטים. עד כאן היום. תודה. סליחה, שאלות חזרה. שאלה ראשונה. כן. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. הסבר מהי עוביות המסך, וכיצד היא נוהגת בחיינו. שאלה שנייה, מהו כולם בחוכמה עשית? ומדוע לא בכתר? שאלה הבאה, מהו כתר בהשקפה? ומדוע אסור לנו להסתכל על פרטים בתוכו, אלא רק בחוכמה. שאלה רביעית, מהו המצב ועמדו רגליו על הר הזיתים? עד כאן היום, תודה רבה.